נתחיל והצטרפו תוך כדי. זה שנייה. טוב, אז ערב טוב לכולם. אנחנו ככה נצא לדרך, נכבד את מי שהגיע בזמן, ובאמת השאר הצטרפו. זרק את הכדור לשיף. נשים אתכם על מיוט, מי שמשדר כדורסל. אז באמת אני שמח ככה לפתוח מפגש רשת נוסף, כחלק מסדרת מפגשי הרשת שלנו בבית אקשטיין. שמי דוקטור אמיר טל, אני המדען הראשי בארגון. למי שלא מכיר, בית אקשטיין מספק שירותים מגוונים לאנשים עם מוגבלות, גם בתי ספר לחינוך מיוחד, גם מסגרות דיור, מסגרות תעסוקה למגוון אוכלוסיות, מגוון צרכים. באמת היום אני מאוד מאוד שמח להזמין את דוקטור סנדרין בורשטיין-ליפסק, פסיכולוגית קלינית מאוד מאוד ידועה בתחום של של מניעת אובדנות, חברת המועצה הלאומית למדינת אובדנות, מרצה בחוג לפסיכולוגיה חינוכית במכללה האקדמית תל אביב יפו. והיום באמת אנחנו נשמע על תחום שהוא באופן כללי מאוד קרוב ולא מספיק מדובר, ובאופן ספציפי בעידן הקורונה. אז בבקשה סנדרין, אני אשים שנייה את כולם על מיוט. בבקשה, נתחיל בהרצאה, אפשר לשאול שאלות בצ'אט, וגם בסוף המפגש אנחנו נאפשר שאלות. טוב, אז ערב טוב לכולם. היום אנחנו נפגשים, רגע, אמיר, אני שומעת אותך. כן, כן, אני שם על לסע. היום אנחנו נפגשים כדי להכיר את הנושא של אובדנות, אוקיי, וזיהוי של סימנים. כשהמטרה שלנו היא חד משמעית להציל חיים, וכל אחד מאיתנו יכול להיות שותף לדבר הזה. אז אנחנו נתחיל בסרטון קצר. טוב, בדרך כלל באמת המפגש פנים אל פנים מאפשר איזשהו דיאלוג וקצת לבחון את התגובות שלכם לסרטון ולשאול על מה זה מעורר בכם, אבל לצערי באמת זה פחות אפשרי בפורמט הזה, אבל לקראת הסוף, אם מישהו רוצה להתייחס, אני בהחלט אשמח. אני רוצה לשאול אתכם שאלה בעקבות הסרטון הזה, בעצם זו המטרה שלנו היום. האם לדעתכם אפשר להציל אדם מלבצע מעשה אובדני? הדעות לגבי זה, בדרך כלל אני מקבלת תגובות מגוונות. חלק אומרים, מי שמחליט אי אפשר להציל אותו, ואחרים אומרים, אנחנו כאן כי אנחנו מאמינים שאפשר להציל, בגלל זה אנחנו מגיעים בכלל למפגש הזה ולהרצאה הזו. אני אעבור איתכם על עמדות שיש לנו כלפי הנושא הזה של, של אובדנות, של התאבדות. דברים שאנחנו חושבים ומאמינים, הרבה אנשים ככה בחברה מחזיקים כל מיני דעות לגבי הנושא הזה, ויחד איתכם אנחנו נדייק את זה. אז מי שמדבר על התאבדות אינו באמת מתכוון להתאבד. ואנחנו מרגישים שכשאנשים נוטים לדבר על הנושא, לאיים, זה איך שאנחנו אומרים, הוא סתם אומר, הוא סתם רוצה למשוך תשומת לב, הוא לא באמת מתכוון לזה. מה שאנחנו רואים מבחינה מחקרית ובמציאות, זה מי שמדבר על התאבדות, ובטח ובטח מי שעשה ניסיון אובדני קודם, נמצא בסיכון אמיתי להתאבד. אוקיי? אז כשאנחנו שומעים מישהו מדבר, אנחנו לא יכולים להתעלם מזה, אנחנו חייבים להתייחס לזה ברצינות. גם אם יש כאן איזושהי קריאה לעזרה, זו קריאה לעזרה שמצביעה על זה שאדם לא מצא דרך אחרת לבקש את העזרה הזו.
רוב ההתאבדויות קורות פתאום ללא עזרה. אולי אמיר, מי שכן נמצא כאן איתי, אולי כן תתייחסו, כי אני כן אשמח לפחות להרים יד, להגיד מה דעתכם על זה. נכון, לא נכון. מה דעתכם? מי שנמצא בזום. לא נכון. לא נכון. אני כבר יודע את התשובות. כן, אז אל תגלה הכל. הרבה פעמים זה יכול להיות אמנם מעשה אימפולסיבי, אבל במרבית המקרים יש בהחלט סימני עבר. נכון מאוד. שוב, המחקר מלווה אותנו בתחום הזה בצורה אינטנסיבית, וגם הניסיון, אוקיי? לא תמיד צריך ללכת כל כך רחוק לעולם המחקרי, אלא בחיים, בחיי היומיום, אנחנו מגלים ומזהים שאנשים אובדניים כן מתקשרים את הכוונות שלהם. מחקרים מדברים על מהלך השבוע הקודם לניסיון ההתאבדות, ויש כאלה שגם יותר. שוב, יש כאן איזושהי, לצד הרצון למות, יש גם כן רצון לעזרה. אוקיי? יש כאן רצון שמישהו ישמע אותי ואת המצוקה שלי, ויושיט לי יד. מי שמתאבד באמת רוצה למות, ולכן לא ניתן לעזור לו. מה לעדכם? עמרי אומר לא. אז אני אגיד שזה נכון בצורה ככה חלקית, כי מי שמתאבד, יש בו חלק שרוצה למות, אוקיי? ואם נדייק את זה עוד יותר, יש בו חלק שבעיקר רוצה להפסיק את הכאב, את החוויה של הכאב הנפשי הבלתי נסבל, התחושה הזו שאני לא מסוגל יותר להכיל ולחיות את החיים שאני חי כרגע, את הדרך שבה אני חווה את המציאות. ולכן אחת מהמסקנות היא שיש אפשרות שהדברים יהיו אחרת. זאת אומרת, אני יכול, אם אני, אדם האובדני לא נמצא במקום הזה, הוא לא מסוגל לראות את זה, אבל אנחנו כמי שנמצאים מחוץ למעגל הכאב הזה ולצידו יכולים לעזור לו. Okay? והמסקנה החד משמעית זה אם זה הדבר תזכרו מהערב, זה יהיה בסדר גמור, אנחנו צריכים לתמוך, אנחנו צריכים למצוא את הדרך לתת את התמיכה הנפשית, את התמיכה הרגשית שהאדם הזה צריך במקום שבו הוא נמצא במצוקה כל כך גדולה, שהוא לא מסוגל. אוי גברת, רגע, יש מישהו? סליחה, העברתי לניות. אז מי שכן התאבד, או מי שחושב על התאבדות, רוצה להפסיק את הכאב, אוקיי? ואנחנו צריכים להביא אותו לתמיכה הרגשית שהוא צריך בזמן, כי זה הדבר שיכול למנוע את ההתאבדות שלו. אוקיי, אז אנחנו יושבים כאן הערב ומדברים על התאבדות. ואני חושבת שאחד הדברים שעולה הכי הרבה בכל ההרצאות שלי, בכל המפגשים, בכל ההכשרות, זה, אבל רגע, אם אנחנו נדבר על זה, יש כאן סכנה, סכנה אמיתית, להכניס רעיונות לראש של אנשים, אוקיי? עם איזושהי הנחה שזה יכול להגדיל את הסיכון האובדני. מה שאנחנו רואים, שוב, מחקרים מראים לנו שכשאנחנו מדברים על התאבדות, הדבר הזה לא מגדיל את הסיכון האובדני, להפך. אוקיי? מי שנמצא במקום האובדני, מי שנמצא במצוקה הגדולה הזו, מרגיש מאוד מאוד בודד, ועם תחושה שאין לו עם מי לדבר, והאפשרות לפגוש מישהו שמוכן באמת להקשיב, ומוכן גם, לא סתם להקשיב, אלא גם לא להיבהל מהדבר הזה, אפשר בדרך הזו גם לגרום להקלה, על המצוקה והכאב, כמובן להפנות לטיפול הנכון, ובסופו של דבר למנוע את ההתאבדות. אז אני רוצה כן לשאול את מי שנמצא כאן, אם אתם יודעים כמה אנשים מתאבדים בשנה בישראל? ניחוש או לא ניחוש, אומרי, אתה לא יכול... למעלה מ-500. אוקיי, עוד הצעות, עוד מספרים? המספרים הרשמיים או המספרים פה אנשים יותר מדי ידע. אז אני אשאל, מה אתם חושבים בישראל? ממה מתים יותר, מהתאבדות או מתאונות דרכים? תאונות דרכים, מהתאבדות. אז כן, יותר אנשים מתאבדים
מאשר מתים בתאונות דרכים. אנחנו מדברים על מספרים רשמיים של בין 400 ל-500, המספר הרשמי האחרון הוא מ-2016, ועומד על 390 אנשים, אבל לזה אנחנו צריכים להוסיף לפחות בין 20-30% של מספרים שהם לא מדווחים או לא מזוהים כהתאבדויות, ותראו, מתוכם אנחנו מדברים על בערך 80 מתאבדים שהם צעירים בגילאי 15 עד 24. והיום אנחנו רואים גם גילאים יותר צעירים עם, שגם מתאבדים ועם מחשבות אובדניות. אז ככה, להמחיש את המספר הזה, תדמיינו מטוס, אוקיי? מטוס שמתרסק פעם בשנה, וזה משהו שלא מדברים עליו, אוקיי? זה נכון שיש בימים אלו אולי יותר דיבור על אובדנות, אבל באמת עד לפני כמה שנים בכלל בקושי אפשר היה למצוא איזושהי התייחסות לנושא בתקשורת, אלא אם כן זה היה התאבדות של מישהו מאוד מפורסם, או משהו אפילו עם איזה אלמנט צהוב מבחינת איזשהו סיפור מאוד מאוד דרמטי, וחוץ מזה אנחנו לא יודעים על התאבדויות, אנחנו לא שומעים על זה, לא כמו תאונות דרכים, שזה אנחנו שומעים ממש בכל שעה, בכל מהדורת חדשות. אז נשווה קצת, נשמע קצת על מה שקורה בעולם, כשאנחנו מסתכלים על מספר המתאבדים בעולם, תסתכלו, אנחנו מדברים על 800 אלף מדווחים, מתועדים, זאת אומרת, אנחנו מדברים על יותר ממיליון, ככל הנראה, אנשים שמתאבדים בכל שנה. כלומר, יש אדם שמתאבד בכל 40 שניות. אנחנו כאן כבר 10 דקות בערך, תחשבו כמה אנשים התאבדו מאז שאנחנו התחלנו את המפגש הזה. עכשיו, מעבר למספרים האלה של התאבדות, יש גם ניסיונות התאבדות. אנחנו מדברים על למעלה מ-6,000 ניסיונות התאבדות מדווחים, שוב, אני מדגישה את המילה מדווחים, כי יש הרבה שאנחנו לא יודעים עליהם, אלה המקרים שמגיעים לחדר מיון, ומוגדרים כניסיון התאבדות, אוקיי? עכשיו, ניסיונות ההתאבדות, אנחנו רואים איזשהו פיק, או התרחשות של יותר ניסיונות בגילאי העשרה, אצל נערות בגילאי 16-17, ואצל נערים בגילאי 19, ככה לקראת תחילת הצבא, גם כאן יש כמובן תת דיווח. עכשיו, אחרי שאני נותנת לכם את המספרים היבשים, אני רוצה להזכיר שכל מקרה התאבדות, ההשפעות, הגלים, הם כל כך כל כך נרחבים, זה לא רק האדם שמתאבד, זה המשפחה שלו, וזה החברים, וזה מדריכים, ומורים, ומטפלים, אוקיי, אדם זה רופא, או אם זה פסיכולוג, או אם זה כל מטפל שטיפל באדם שלאחר מכן התאבד, זה משהו שנרשם כל חייו, וקהילה, אוקיי, אם זה יישוב קטן, כמו שאני גרה בו, זה בהחלט זה משהו שמשאיר ממש קהילה שלמה בטראומה כשיש התאבדות. עכשיו, אני אומרת את כל הדברים האלה, כי אני בסופו של דבר רוצה לקחת אתכם למקום קצת יותר אופטימי, מאמונה שכן אפשר לעשות משהו. ולפני זה אני רוצה לצלול רגע לתוך החוויה עצמה. לשמוע אדם שעשה ניסיון אובדני מאוד מאוד חמור, לבחור, אני אראה לכם סרטון קצר, שבו תראו בחור בשם קווין, קווין היינס, שהיה בן 18 כשהוא קפץ מהגולדן גייט ברידג', שזה גשר הזהב בסן פרנסיסקו, אני משערת שרובכם יודעים על המדובר, זה גשר מאוד מאוד מפורסם, והוא מקום שמושך אליו הרבה אנשים שרוצים להתאבד. רוב האנשים שקפצו מהגשר הזה לא ניצלו, אוקיי? כי באמת כמעט אין סיכוי להינצל, אבל הבחור הזה כן ניצל, והוא היום מסתובב בארצות הברית, ומספר את הסיפור שלו גם ברשת, של כל מיני סרטונים. אני רוצה להראות לכם קטע קצר שהוא מספר על, על הרגע שבו הוא מגיע וקופץ מהגשר. אוקיי? ועוד קצת לפני, בדרך לשם מה קורה לו, ואחר כך אני אדגיש ותייחס לכמה נקודות מרכזיות במה שהוא מתאר. Brains misaligned chemicals. I began to hear the voices. But these voices were loud and clear. And on that bus, they were screaming in my head, you must die. You must die. Jump now. And so I'm sitting there, and I'm crying my eyes out.
hoping for one individual on this bus crowded with people to look at me and say, hey, kid, are you okay? Hey, kid, is something wrong? Can I help you? To reach out, to touch me, to see my pain. But everyone was in their own little world. Now, it's not their responsibility to take care of me. It's not their personal interest to see if I'm okay. But I say to you now, the next time you see someone in obvious emotional distress, suffering, and pain, and you don't know them from Adam, I beg of you to walk up to that person, look them in the eyes, do not turn away, and say something to the effect of, are you okay? Is something wrong? Or can I help you? You could quite literally save a life in that moment. I was walking up to the bus driver hoping that he would see my pain. But I could not say it overtly. I could not tell him that I was in trouble. I could not make those sounds. And he looked at me. And in typical San Francisco Muni fashion, he said, come on, kid, get off the bus. I got to go. It's his job. He's got to go to the rest of his route. I understood that. I was sad. A wave of emotion overcame me as I stepped down off of this bus. My feet heavy. My heart palpitating. Waterfalls flowing out of my eyes. My eyes red. I walked forward. I thought, that's it. Nobody cares. Nobody cares. Come on. Everybody cared. Every one of my family members cared. Every single member of my friends cared. People I barely knew that were acquaintances would have cared. My brain wasn't allowing me to care. That irrational thought when dealing with someone who is contemplating suicide. I didn't want to die. I believed I had to. I walked back toward the traffic. I ran as fast as I could, and I threw myself over the rail. I was not standing on any ledge to be talked back. I was in free fall. And this is the important part. The very millisecond my hands and feet left that rail, the very, very moment I was in free fall, the only thoughts in my mind were, what have I just done? I don't want to die. God, please save me. I hit the water. It's a 4-second fall. Vacuum opened up and sucked me beneath the water about 70 to 80 feet. But then I opened my eyes. And now I'm drowning? I don't want to drown. That wasn't in my plan. And I really thought, well, why'd you jump into a giant body of water? I frantically moved I had shattered my skull, L1, L2, lower vertebrae, shards like glass, all throughout my lower body. My legs are mobile, only using my arms. I was going down. My ears were ringing. My eyes were bulging out of my head. I realized I was going down. I shot for what I thought was the surface. As fast as my arms would take me, and I saw the lit water above me, I could see my destination, and I thought, well, you're not going to make it. You're not going to make it. You're going to drown. I don't want to drown. God, please save me. I don't want to drown. God, please save me. I don't want to drown. I made a mistake, the greatest mistake of my life. I broke the surface, barely made it. I bobbed up and down on the water. I swallowed some salt water and I prayed, God, please save me. I don't want to drown. I made a mistake. Over and over and over again. The voices were gone. The deep, dark depression that brought me to that day had disappeared.
The only thing I wanted to do, needed to do, had to do, was survive. טוב. אני רוצה ככה, אמרתי, להדגיש כמה דברים שקווין מדבר עליהם בתיאור הזה. הוא מדבר על אמביוולנטיות, הוא מדבר על שני קולות שיש בתוכה. עכשיו, זה לא קולות מבחוץ, זה דיאלוג פנימי שהוא מנהל עם עצמו. כל אחד שאומר, אני לא רוצה למות, אוקיי? ויש את הקול שאומר, אתה חייב למות. והקולות האלה נמצאים אצל כל אדם שנמצא במצב הזה, במצב האובדני, שמצד אחד יש רצון לא לחיות כמו שהוא חי, לא במצב הזה, ומצד שני יש איזו משיכה לחיים, אוקיי? משיכה לחיים, משיכה למוות, דחייה מהחיים, מהחיים כפי שהם עכשיו, אבל גם פחד מהמוות, והדברים האלה נמצאים שם, וכשאנחנו פוגשים אדם במצב הזה, אנחנו צריכים להתחבר לקולות הפנימיים האלה שרוצים לחיות, רוצים לחיות אחרת, אבל רוצים לחיות, ואת זה צריך לזכור, גם בהקשר לאמירה, אדם שרוצה למות, באמת רוצה למות, ואי אפשר לעזור לו, אפשר לעזור, כי יש גם קולות אחרים, אנחנו לפעמים הם מאוד מאוד חלשים, ואנחנו צריכים לעזור לו להגביר אותם, אבל הם שם. הדבר הנוסף, שקווין מדבר עליו, זה החרטה. אוקיי? הוא מדבר, כשהוא מגיע לגשר והוא מזנק, פתאום הוא נבהל. הוא אומר, מה אני עשיתי, אני לא רוצה למות. והחוויה שהייתה שם, של לרצות למות, נעלמת ברגע שהוא מגיע למים, והוא חושב רק על הישרדות. עכשיו, זה הסיפור שלו, ויש אנשים שאולי לא יתארו את החוויה הזו, אבל אנחנו צריכים להיות בעמדה של להאמין, שצריך לעשות הכל כדי להציל את האדם שחושב על התאבדות, ולהתחבר למקום הזה שעלול להיות, או שעשוי להגיע לחרטה. והדבר שאני רוצה ככה להשמיע בקול רם ביותר, זה מה שקווין אומר בהתחלה, לגבי הנסיעה לשם, באוטובוס. הוא אומר שהוא ישב שם והוא בכה, והוא קיווה שמישהו יראה את הבכי ואת המצוקה וישאל אותו, מה קורה איתך? מה קורה לך ילד? וזה פנייה אלינו. זה פנייה לכל האנשים שנמצאים בסביבה, בטח ובטח באומה האמריקאית, ששם באמת כל אחד עסוק בענייניו. פה בארץ אולי זה היה קצת אחרת, היו חמישה אנשים עליו, שואלים אותו, מה קורה ילד? ולמה אתה בוכה? ואני אקח אותך הביתה. אבל אנחנו צריכים להיות בעמדה הזו, גם עם אנשים שנמצאים, ובעיקר עם אנשים שנמצאים במצוקה אובדנית, ולשאול. אז אנחנו כאן בעצם בשביל הדבר הזה. ההנחה וההכרה בזה, שלמנוע אובדנות זה עניין של כל אחד מאיתנו, וכל אחד יכול לעזור בזה. ובשביל זה צריך קודם כל לשאול את השאלה, להעיז לשאול, ולשאול באופן ישיר כדי לברר את הכוונה. ולשאול, האם אתה חושב למות, האם אתה חושב להתאבד. ותכף נראה ככה, נגיע לשם, אבל בסופו של דבר אנחנו רוצים לשאול את השאלה, כדי להביא את האדם למקום שהוא מכיר בזה שהוא צריך עזרה, ולשכנע אותו, ולקחת אותו למקום שהוא יכול לקבל את העזרה המקצועית שהוא צריך. אז בשביל לשאול את השאלה, אנחנו קודם כל צריכים להכיר את הסימנים, את הסימנים של האובדנות, את מה מוביל אדם, לאובדנות, כדי שנוכל לקרוא אותם. כמו שבהתחלה דיברתי על התחושה הזו שאנשים שמתאבדים, אנחנו לא יודעים על זה, אנחנו יכולים לדעת על זה אם אנחנו נדע לקרוא נכון את המפה, את הסימנים. אז בוא נסתכל קצת על האובדנות ונבין מה מרכיב או מה המרכיבים שמובילים אדם לרצות למות, למה זה קורה. אנחנו יכולים לראות שיש ארבעה מרכיבים מרכזיים ותחת יש המון המון מרכיבים קטנים יותר. השילוב והצירוף של המרכיבים מייצר את הסכנה המיידית, את הסיכון האובדני. אנחנו מדברים על אוכלוסיות סיכון, אוקיי? ותכף אני אגדיר מי הן אוכלוסיות הסיכון. החולי הנפשי, הדיכאון, שהוא מרכיב מאוד מאוד משמעותי במקום הזה. משבר, טראומה, משהו איזשהו טריגר, המקום הזה שדוחף את האדם אלא המקום האובדני, אחרי תקופה ארוכה של מגוון מורכבויות בחיים שלו, ולצד אלה מיעוט של גורמי חוסן. אז דבר ראשון,
צריך להבין שאובדנות מתקיימת בכל, זאת אומרת, כל, יש הרבה מאוד אנשים שנמצאים בסיכון אובדני, אוקיי? זה נמצא באוכלוסיות הסיכון נמצאות בכל חלקי החברה, ולהיות שייך לאחת מהאוכלוסיות האלה מייצרת את הסיכון, ואפשר כמובן להיות חלק מיותר מאוכלוסייה אחת. אז בואו נסתכל רגע על אוכלוסיות הסיכון המרכזיות. בני נוער, בני נוער נמצאים בסיכון, להט"בים, עולים, קשישים וגברים. אלה אוכלוסיות הסיכון שאנחנו ככה נצלול לתוכם ודבר עליהם קצת יותר לעומק. אז ראשית בני נוער, אנחנו דיברנו על בערך 80 צעירים מתחת לגיל 24 שמתאבדים בישראל, ו3.5% מכלל הנוער זה מתוך סקרים, מבטאים ניסיון אובדני. Okay? המשמעות היא, זה שאחד מכל 5 בני נוער חושב על התאבדות, וחלקם מגיעים למצב של לעשות את האקט עצמו. דבר נוסף שאנחנו יודעים על בני נוער זה שיש מישהו שיודע על זה, ובדרך כלל מי שידע על הכוונה האובדנית זה חבר. ולכן יש חשיבות מאוד מאוד גדולה גם לדבר עם בני נוער על אובדנות ולא לחשוב שאם לא נדבר איתם על זה זה ייעלם, אלא להפך, הם עסוקים בזה, אנחנו צריכים להיות שם כדי לתת להם את המסרים הנכונים, את המסרים שצריך לשתף וצריך להיעזר. Okay, גם אם אני נמצא במצוקה וגם אם חבר נמצא במצוקה ולפנות לאדם בוגר, אדם מבוגר שיכול לסייע. קבוצה מאוד שנמצאת בסיכון מאוד גבוה זה קבוצת הלהט"ב. אם אנחנו מדברים על 3.5% של בני נוער שעשו ניסיון אובדני, כאן אנחנו מדברים על 20% שמדווחים על ניסיון אובדני, ואם אנחנו מדברים על הקהילה הטרנסג'נדרית, אנחנו מדברים על 40% שעשו ניסיון אובדני. זה מספרים מאוד מאוד גדולים. והגורמים המרכזיים לאובדנות באוכלוסייה הזו, זה באמת הרבה פעמים בשלב הזה של היציאה מהארון, גם החשש מהתגובה של הסביבה, והרבה פעמים התגובה של הסביבה היא מאוד מאוד קשה, חוויה של דחייה, או ממש התאמרות והצקות, בריונות. אנחנו עוברים לגברים שנמצאים בסיכון גבוה להתאבדות, בטח ביחס לנשים, זאת אומרת, נשים מנסות יותר להתאבד וגברים מתאבדים יותר, 75%, 3/4 מהמקרים של התאבדות בישראל הם קורים אצל גברים, ושליש מתוך זה זה גברים שנמצאים בתהליכי גירושין. וכאן צריך להבין שהרבה פעמים המצוקה של גברים נובעת גם מזה שקשה להם יותר לשתף, בשונה מנשים שיכולות יותר בקלות לדבר, ואיזושהי חוויה מאוד מאוד גדולה של בדידות, לעתים שימוש באלכוהול, כאיזשהו ניסיון לטפל שרק מעמידה אותם בסיכון יותר גבוה, וגם השיטות שמשמשות גברים הן שיטות יותר אלימות. קבוצה נוספת ששווה וחשוב לשים לב אליה זה הקבוצה של העולים, בערך שליש מההתאבדויות בארץ הם של עולים חדשים, הקבוצה שנמצאת בסיכון הכי גבוה זה הקבוצה של עולים מאתיופיה, ואני חושבת שהגורמים המרכזיים שמדברים עליהם זה הפערים התרבותיים, בעיקר אתיופים שמגיעים מישראלים מאתיופיה שמגיעים בעצם מתרבות מאוד מאוד שונה, והפערים, זאת אומרת, המקום שהם מגיעים אליו הוא כל כך שונה ממה שהם מכירים, וכאן הם פוגשים הרבה פעמים גם גזענות ושינויים ומשברים משפחתיים מאוד משמעותיים. יש קשיים שקשורים להסתגלות תרבותית, כלכלית, חברתית, שפה. ומצד שני, מגיעים למקום זר וחדש, שבו רשת התמיכה המשפחתית והחברתית היא מצומצמת יותר, ולפעמים לא קיימת בכלל. עכשיו, במקום שהם הכי הכי צריכים את העזרה, הם מאוד מתקשים לפנות לשירותי בריאות הנפש, גם כי לעתים אין שם את המענה המדויק והנכון, למרות שבשנים האחרונות גם בזה אנחנו רואים שינוי. אבל הרבה פעמים החוויה הזו שאני אגיע למקום שלא מבין את השפה, לא רק את השפה המדוברת, אלא גם לא את השפה התרבותית, את הדרך שבה אני מבטא את המצוקה, שלא באמת יודעים איך לעזור לי,
זו חוויה מאוד קשה ומשאירה את האדם בחוסר אונים ומצוקה מאוד גדולה. אוכלוסייה נוספת שאולי ככה מאוד מאוד מדאיגה, בטח בשנים האחרונות שבה אנחנו רואים ירידה יחסית בקבוצה של, נגיד, בבני נוער אנחנו רואים ירידה בשיעורי ההתאבדות, אצל קשישים אין ירידה. הם אוכלוסייה שהולכת וגדלה ונמצאת בסיכון מאוד גבוה להתאבד. 85% ממקרי ההתאבדות בגילאי 64 ומעלה הם של גברים, והסיבות הן אותן סיבות, דיברנו קודם על הנושא של בדידות ומיעוט של תמיכה חברתית, אוקיי, התמיכה שהולכת ויורדת גם עם הגיל באופן טבעי, אבל לא רק, יש הרבה, זו תקופה של שינויים והרבה אובדנים, אנשים שמתים, שינויים בסטטוס ובתפקיד, וגם שינויים פיזיים, ובזקנה אנחנו גם מוצאים הרבה פעמים דיכאון לא מטופל, אומרים בסדר, אז הם זקנים, לכן מובן שהם מדוכאים, וההנחה הזו היא מאוד מאוד מוטעת, והיא גם מובילה אנשים להתאבד. אנחנו מגיעים, אז דיברנו על אוכלוסיות סיכון, אני אגיד מילה על הנושא הזה שהוא מאוד מאוד משמעותי, הנושא של חולי נפשי ובעיקר דיכאון, כשאנחנו מסתכלים על אנשים שהתאבדו, בכמעט בכל המקרים או ברובם אנחנו מוצאים סימנים של דיכאון, כי הסימנים הם עצב וחוסר אונים, עצב ככה משמעותי ומתמשך, חוסר אונים, חוסר תקווה, חוויות של ריקנות וייאוש, וכאב נפשי בלתי נסבל. זאת אומרת, כאב נפשי אולי משהו שקשור הרבה פעמים במצוקות נפשיות ובחולי נפשי, אבל כאן החוויה היא שאני לא מסוגל יותר להכיל את זה ואני נמצא באיזשהו קצה. בדיכאון אנחנו נמצא גם חוסר עניין בחיים וביחסים בין אישיים, ואולי באמת הדבר ככה, אולי אני אדייק את זה, שמבחין בין הדיכאון לבין המקום האובדני, זה אותו כאב נפשי שהופך להיות בלתי נסבל. עכשיו, כשאנחנו מדברים על דיכאון ועל אובדנות, כמו שאמרתי, הסימנים יכולים להיות מאוד דומים, אבל לא כל מי שנמצא בדיכאון בהכרח מתאבד, אבל רוב המתאבדים סבלו מדיכאון, מאובחן או לא מאובחן, אבל סבלו מסימפטומים דיכאוניים. אז דיברנו על אוכלוסיות סיכון, או להיות שייך לאוכלוסיית סיכון ולחוות דיכאון או חולי נפשי אחר, מהווה גורם סיכון לאובדנות, אבל יחד איתם קורה משהו, אוקיי? קורה משהו בכאן ועכשיו, בהווה, איזשהו משבר, איזושהי חוויה מאוד מאוד טראומטית, או רצף של חוויות טראומטיות, אירוע קיצוני, איזשהו שינוי מהותי בחיים, איזשהו משבר שיכול, כמו שאמרתי, לדחוף את האדם מעבר לקצה למקום האובדני. חלק זה אירועים קיצוניים שהם בלתי הפיכים, כמו באמת מוות, אובדן, פגיעה, נחלה, וחלק זה משברים חולפים, אבל החוויה היא אותה חוויה, תחושה שאין מוצא, שהכאב הוא בלתי נסבל ושאי אפשר יותר לעמוד בזה. אז אם אני אביא כמה דוגמאות של משברים כאלה, כמו פגיעה מינית שהיא מאוד מאוד קשורה לאובדנות, אימותים במשפחה וגירושין, דיברנו קודם על עולים, אז כל המשברי קליטה ומעברים ממקום מגורים אחד לאחר, זה יכול להיות גם מעבר מגורים מעיר לעיר, גם מהווה איזשהו משבר. גילוי נטייה מינית ויציאה מהארון, אובדנים, אוקיי? אובדנים יכולים להיות אובדנים של אדם קרוב במשפחה, חבר קרוב, או פרידה, אובדן של מערכת יחסים משמעותית. אנשים שנכנסים למעצר, הם נמצאים בשלב שבו הם לפני רגע היו אנשים חופשיים, ופתאום יש שינוי מאוד מאוד דרמטי בסטטוס שלהם, וזה מקום מאוד מסוכן. שהחוויה שאני הולך לחיות מאחורי סורג ובריח, והם עוד לא התרגלו אפילו לרעיון, הם עוד לא במקום של איזשהו תהליך של התרגלות למצב החדש, וזה מקום מאוד מסוכן לבחינת אקט אובדני. וכמובן משברים כלכליים, שאת זה אנחנו גם מכירים בתקופה הזו, אוקיי? בקורונה אנחנו ככה חווים, או המשברים האלה שאני מתארת, יכולים להיות מועצמים, בטח ובטח אובדנים למיניהם, משברים כלכליים, כמו שאמרתי,
הדברים האלה פתאום נדחסים לתוך התקופה של החודשים האחרונים, ולכן אנחנו גם רואים עלייה במצוקה, וגם עלייה בפניות בעקבות מצוקה אובדנית, לעמותות למיניהן, אם זה ערן וסהר, של קווים חמים וצ'טים, של מתנדבים שמלווים אנשים שנמצאים במצוקה. עוד דוגמאות של משברים למיניהם או טראומות, כמובן נושא שמדברים עליו בלי סוף, אמיר, אני לא יודעת, אולי גם כאן דיברתם על זה, הנושא של בריונות ברשת וחרמות, אלה דברים שככה הולכים, יכולים להוביל אדם למשבר אובדני, ואיזושהי חוויה שלא מקבלים אותי, לא מקבלים את השונות שלי, אם אנחנו מדברים על אנשים, על הומוסקסואלים וטרנסים, או אדם שלמשל עוזב את הדת, חרדי שמרגיש שהוא לא רוצה להמשיך לחיות בקהילה שלו, והוא נותר מאוד מאוד בודד, עם תחושה שאין לו שום תמיכה. והדבר הזה שככה מסומן באדום, תמיד צריך לזכור שאדם שנחשף למישהו שהתאבד, אם זה במשפחה או אם זה בקהילה או בבית ספר, נמצא בסיכון גבוה יותר להתאבד בגלל אפקט ההדבקה. זאת אומרת, אדם שנמצא במצוקה אובדנית ורואה שהאופציה הזו קיימת, זה מייצר סכנה יותר גבוהה שהוא יפעל על פי המחשבה האובדנית. לצד המשבר והחולי, החולי הנפשי, יש את נושא גורמי חוסן, אוקיי? אדם תמיד יש את המצוקות ואת הטראומות, ולצד זה יש גם את הדברים שמחזיקים אותנו ועוזרים לנו בעיתות משבר. וכשהגורמי חוסן האלה הם מוחלשים או לא קיימים, הסכנה האובדנית היא גבוהה יותר. אז כאן יש דוגמאות לגורמי חוסן מצד אחד, אם אנחנו מדברים על חברים קרובים, אז אדם שירגיש שאין לו חברים, או שהוא בודד, אובדן של משמעות ותפקיד בחיים, משפחה שלא נוכחת וסביבה שלא תומכת, ואי פנייה לתמיכה בעת מצוקה, היא יכולה מאוד מאוד להקצין את הסיכון האובדני. אני רוצה להדגיש שכשאנחנו מדברים על האובדנות ועל הדחף האובדני, אנחנו רואים שזה משהו שקורה בגלים. האדם הוא לא יהיה כל הזמן אובדני, אלא אנחנו נמצא פיקים כאלה. והמטרה היא שאנחנו נתפוס את האדם לפני הפיק, ואם אנחנו תופסים אותו בפיק, אז באמת לעזור לו להגיע לטיפול הנכון, כדי שבפעם הבאה, אם הוא יפגוש שוב את הדחף האובדני, ושוב את הפיק הזה, את העלייה במצוקה, הוא ידע להתמודד יותר נכון. ועם הזמן אולי הדחף הזה ילך וירד עד שהוא ייעלם. אז עכשיו אנחנו מגיעים רגע לעיקר העניין, אז איך אנחנו מזהים בעצם? איך אנחנו מזהים אנשים שנמצאים במצוקה אובדנית? נראה לכם סרטון. רגע, למה זה לא עובד? תלכו לי. טוב, מה שרציתי להגיד לכם זה לא עובד, אבל זה שאנחנו צריכים להקשיב, אוקיי? אנחנו צריכים לשמוע את הפעמון הזה ולהבחין בסימנים, כי צריך להיות מסוגל לראות את זה. את כל הדברים שאנחנו נדבר עליהם עכשיו וכל מה שאמרתי קודם, צריך להכיר כדי לראות ולשאול את השאלה, אני מזכירה. בסופו של דבר אנחנו צריכים להיות מסוגלים גם לשאול. לדבר בגלוי. אז איך אנחנו מבחינים?
קודם כל, אני כן רוצה לפנות אליכם ולדבר על תחושת בטן. זאת אומרת, התחושה הזו שמשהו לא בסדר, מישהו שאתם מכירים ואתם פוגשים אותו ואתם רואים איזשהו שינוי בהתנהלות שלו, אתם מכירים אותו בצורה אחת ופתאום הוא נראה לכם אחרת והוא מדאיג אתכם. אל תאססו, תשאלו. אני אביא דוגמאות בכל מיני שינויים שיכולים להופיע אצל אדם שנמצא במשבר אובדני, ואני מדברת על שינויים התנהגותיים ביחס להתנהגות הרגילה שלו. מישהו שמתחילה איזושהי נסיגה חברתית והימנעות מפעילויות שבעבר הוא אהב לעשות. תחושה של עצב חריף וייאוש, אנחנו מדברים על חרדה, בלבול, תסכול. תחושה של מישהו שהיה מלא מוטיבציה פעם והוא מאבד את המוטיבציה שלו לעשות דברים, הוא נוטה להתבודד, מזניח את עצמו, יש תחושה שאין לו כיוון ואין לו מטרה בחיים. כמובן, אם אנחנו רואים שינוי מבחינת שימוש בסמים ואלכוהול, תקפי זעם וכעס ועצבנות, וכל שינוי ממה שאנחנו מכירים. ודבר נוסף שמאוד חשוב לשים לב אליו, זה שאנחנו רואים שמישהו פתאום נעשה שלב מאוד אחרי תקופה שסבל ממשבר מאוד גדול. ואני כן, ככה אולי תפתחו את המיקרופון, מישהו רוצה להגיד לי למה זה מקום, למה שלווה ורוגע זה כזה מקום מסוכן. לא תמיד, אבל לפעמים. ולכן אנחנו צריכים לשאול. אמיר, אתה יודע? אחרי אולי שנגמלה החלטה בלב, אז... נכון. המקום שבו אדם לקח את ההחלטה לעשות אקט אובדני, זאת אומרת להתאבד, היא יכולה להיות מלווה באיזושהי חוויה של הקלה. הנה, לקחתי החלטה, והבעיות שלי בקרוב הסתיימו. וזה לא אומר שתמיד כשיש שינוי לטובה, אנחנו צריכים להתייחס לזה בחשד, אבל אנחנו כן, אנחנו צריכים לבדוק מה קרה פה, למה השינוי הקיצוני הזה, המהפך הזה. לפעמים אנחנו נשמע אדם אומר דברים, כן? אם זה באופן ישיר, אני הולך להתאבד, החלטתי להרוג את עצמי, ולפעמים בצורה עקיפה, כמו נמאס לי, אני עייף מהחיים, אני לא יכול להמשיך ככה, המשפחה שלי יהיה טוב יותר בלעדיי, בקרוב לא יהיה בסביבה. והנה דוגמה ככה לאיזושהי הודעה של, אני לא יודעת אם אתם זוכרים, אבל זה דובר בעיתונות לפני שנתיים, אני חושבת משהו כזה, לא יותר כבר, וואו, כבר 5 שנים, עבר לי ממש מהר. שנערה בת 13 שלא הגיעה לטיול שנתי והתאבדה, ואמרו שהיא התאבדה בגלל שהיא פספסה את הטיול השנתי. כמובן שזו אמירה מאוד מאוד שטחית, וברקע היו סימנים, והייתה גם מיני הודעה שהיא שלחה לחברות שלה, שבה היא מתייחסת באופן ישיר למצוקה שלה ולזה שהיא לא רוצה לחיות יותר. לפעמים אנחנו נראה וצריך לחפש את הפעולות שמצביעות לזה שאדם לקח איזושהי החלטה והוא רוצה להתאבד, ויש פעולות, יכולות להיות פעולות הכנה, כמו מסירה של רכוש אישי או סידור של עניינים אישיים וסידורי הלוויה, הגירה של גלולות, רכישת כלי נשק, זה קצת יותר קשה פה בארץ, אבל בארצות הברית זה יותר קל, ומסירה, אוקיי? הנה, אני כבר לא אצטרך את זה, ואתה יכול לקחת את הדברים שלי. אז אלה סימנים מחשידים. אז מה אנחנו עושים כשאנחנו מזהים שיש כאן איזשהו סיכון? אוקיי? יש לנו תחושת בטן, יש את הסימנים, אנחנו יודעים את הרקע לגבי רקע של דיכאון ואיזשהו משבר. אז אני חוזרת לשקף שככה הראיתי לכם קודם, כדי שעכשיו ניכנס גם לעניין הזה של לשאול. אוקיי? אנחנו רוצים לשאול באופן ישיר, וכשאתם שואלים אדם שנמצא במצוקה אובדנית וחושב על התאבדות, אתם לא מכניסים לו רעיונות לראש. אתם נמצאים איתו במקום שהוא נמצא כרגע, והדבר שהוא יכול להרגיש זה רק הקלה. זו תחושה שיש כאן מישהו שבאמת מוכן להקשיב ולשמוע את מה שיש לו להגיד. אז אנחנו נשאל באופן ישיר כדי לברר את הכוונה האובדנית, וכמובן שאנחנו לא אמורים לטפל בעצמנו, אנחנו לא שומרים את זה לעצמנו, אנחנו נמצא את המקום הנכון כדי לקבל את העזרה. אז חייבים לדבר.
אוקיי, לדבר עם האדם עצמו, שנמצא במקום הזה, שהוא נמצא במצוקה מאוד קשה וחוויה של בידוד גדולה, ולשאול באופן ישיר, האם חשבת להתאבד, האם חשבת לפגוע בעצמך. לפעמים אנשים שנמצאים במצב של מצוקה כל כך גדולה, חושבים על להתאבד, האם אתה חשבת על זה. ואתם גם לא צריכים להישאר עם זה. אתם צריכים לדבר עם, עם גורמים בסביבה שלכם, לשתף למשפחה, וכמובן בסופו של דבר גם אנשי מקצוע, ולבדוק אם הוא מטופל, ואם לא, אז להפנות. במקום שאנחנו מרגישים שמה שנאמר לנו מדאיג אותנו, שיש מחשבות אובדניות, שיש כוונה לפגיעה עצמית, אנחנו לא משאירים את האדם לבד. אוקיי? אנחנו נשארים איתו. ממש ברמה הכי קונקרטית ופיזית, אנחנו לא עוזבים אותו. ואנחנו, כמו שאמרתי, קודם, לא נשארים לבד עם זה בעצמנו. אנחנו צריכים לפנות לגורם מקצועי מתאים, וגם למערכת התמיכה הטבעית, אם זה נער, נערה, להורה, לבן משפחה. מפנים למיון אם צריך, ואם יש מישהו שעומד על הגג, אז כמובן המשטרה היא המקום הנכון לפנות כדי להיעזר. כשאנחנו מדברים על בני נוער, אני לא יודעת אם אתם יודעים, אבל יש היום מוקד 105, כשיש חשד לאיזושהי פגיעה ברשת, וזה המקום הכי פופולרי היום מבחינת שם החיים של בני הנוער, ושם גם הסכנה הכי גדולה לפגיעה, לא רק, יש גם הרבה דברים טובים שם, אבל המטה הזה הוא מוקד שאפשר להתקשר אליו כדי להיעזר ולהתייעץ, והם מכירים את נושא האובדנות מקרוב ועוברים הכשרות. כשאנחנו מדברים על סכנה, ככה לטווח הבינוני הארוך, או מישהו שאומר שהוא חושב על התאבדות, אבל זה לא עכשיו שצריך לקחת אותו למיון, אלא הוא נמצא במצוקה, אז אפשר להפנות אותו גם לקווי הסיוע, ערן וסהר, שזה מערך של סיוע והקשבה באינטרנט, וארגונים שונים שעוסקים באמת בתחומים או בקבוצות אוכלוסייה מגוונות. יש כאן גם את עמותת בשביל החיים, שהסרטונים שהצגתי הם לקוחים זה סרטונים שהם הפיקו. עמותת בשביל החיים תומכת במשפחות של מתאבדים ועובדת יחד עם אנשי מקצוע בהקשר של מניעת אובדנות. זו עמותה היחידה שעוסקת באופן בלעדי בנושא של אובדנות. אז אני רוצה ככה כמה מסרים לסיום. אני מקווה שמההרצאה הזאת אתם מבינים שאני מאמינה, ואני מקווה שגם אתם מאמינים שכל אחד מאיתנו יכול למנוע התאבדות, וזה לא עניין רק לפסיכיאטרים או לאנשי מקצוע אי שם, אלא זה כל אחד וכל אחד מאיתנו באמת באמת יכול לעזור כדי למנוע התאבדות, ועל ידי זה שאנחנו נדע, קודם כל, שנהיה מודעים לזה, למה הם הסימנים למצוקה אובדנית, לאפשרות שלנו, ושיש לנו גם את האחריות וגם את הזכות והחובה אפילו, לשאול באופן ישיר על אובדנות. ואם אנחנו מרגישים שאנחנו לא מסוגלים, אז למצוא מישהו אחר שיכול לשאול את השאלה. אם אתם חושבים שאתם לא האדם המתאים לשאול, צריך למצוא את מי שכן יכול לשאול. להקשיב ולהיות במקום שאנחנו מוכנים שישתפו אותנו, להיות במקום שגם נותן תקווה, כן, עכשיו ממש רע, אבל יכול להיות יותר טוב. שוב, בלי לבטל את הרגשות ואת המקום שבו האדם נמצא, אנחנו יכולים להחזיק את התקווה שהוא כרגע לא מסוגל לראות. ובסופו של דבר צריך לזכור, לא כולם מטפלים, וגם מטפלים שפוגשים חבר במצוקה לא יטפלו בעצמם, אלא צריך להפנות לגורם מקצועי מתאים. אני מציינת גם שהנושא הזה של אובדנות זה מה שמעסיק אנשים ברחבי העולם, ויש אפילו שבוע, כמו שיש שבוע בריאות הנפש, ויש אינספור ציונים, אלימות נגד נשים, אז גם הנושא של התאבדות, יש את היום הבינלאומי למניעת התאבדות שקורה בחודש ספטמבר, ואנחנו מתייחסים לזה בכל שנה, בכל העמותות האלה שדיברנו, אם זה סהר וערן, ובטח ובטח עמותת בשביל החיים שמובילה את הנושא כאן בארץ. אמיר, יש לנו עוד דקה להראות איזה סרטון קצר או לא? כן, בהחלט.
אז אני רוצה להציג לכם את קווין, זה קווין אחר. קווין הוא שוטר סיור שעבד תקופה על גשר הזהב בסן פרנסיסקו, שמשם קווין היינס קפץ, והוא מסביר בהרצאת טד איך אפשר לשאול את השאלה. זה סרטון מדהים, אני יכולה להעביר לך טל ואמיר שיחה ואתה יכול לפרסם את זה בפייסבוק, לראות את הסרטון המלא, אבל אני אראה לכם כאן את המקוצר. I recently retired from the California Highway Patrol after 23 years of service. The majority of those 23 years was spent patrolling the southern end of Marin County, which includes the Golden Gate Bridge. The bridge is an iconic structure known worldwide for its beautiful views of San Francisco, the Pacific Ocean, and its inspiring architecture. Unfortunately, it is also a magnet for suicide, being one of the most utilized sites in the world. The Golden Gate Bridge opened in 1937. Joseph Strauss, chief engineer in charge of building the bridge, was quoted as saying, "The bridge is practically suicide proof. Suicide from the bridge is neither practical nor probable." But since its opening, over 1,600 people have leapt to their death from that bridge. Some believe that traveling between the two towers will lead you to another dimension. This bridge has been romanticized as such. That the fall from that frees you from all your worries and grief, and the waters below will cleanse your soul. I pose these questions to you. What would you do if your family member, friend, or loved one was suicidal? What would you say? Would you know what to say? In my experience, it's not just the talking that you do, but the listening. Listen to understand. Don't argue, blame, or tell the person you know how they feel, because you probably don't. By just being there, you may just be the turning point that they need. If you think someone is suicidal, don't be afraid to confront them and ask the question. One way of asking them the question is like this. Others in similar circumstances have thought about ending their life. Have you had these thoughts? Confronting the person head on may just save their life and be a turning point for them. Some other signs to look for: hopelessness, believing that things are terrible and never going to get better. Helplessness, believing that there is nothing that you can do about it. Recent social withdrawal, and loss of interest in life. For most suicidal folks, or those contemplating suicide, they wouldn't think of hurting another person. They just want their own pain to end. Typically, this is accomplished in just three ways: sleep, drugs or alcohol, or death. I do want to tell you, though, the vast majority of folks that we do get to contact on that bridge do not commit suicide. Additionally, that very few who have jumped off the bridge and lived and can talk about it, that 1-2%, most of those folks have said that the second that they let go of that rail, they knew that they had made a mistake and they wanted to live. I tell people, the bridge not only connects Marin to San Francisco, but people together also. That connection, or bridge, that we make is something that each and every one of us should strive to do. Suicide is preventable. There is help. There is hope. Thank you very much.
טוב, אז אני אסכם, ואחר כך אני מקווה שיש עוד זמן לשאלות. אז ככה ניסיתי להדגיש את זה גם בהקשר של התיאור של קווין היינס שקפץ מהגשר, אבל אנחנו יודעים את זה גם משיחות עם אנשים כאן, אם זה בטיפול ואם זה מתוך מחקר, שאנשים אובדנים כן רוצים לחיות, אוקיי? הם רק לא רוצים לחיות ככה. הם נמצאים באיזשהו מקום מאוד מאוד אמביוולנטי בין הרצון לחיות, הרצון למות או הרצון להפסיק לחוות את הכאב הנפשי הבלתי נסבל שהם נמצאים בו כרגע, ובעיקר העניין הוא שהם לא מסוגלים לראות עכשיו שום מוצא למצב שלהם. אבל אנחנו שנמצאים בצידם יכולים לעזור להם או להחזיק אותם בתקופה, ברגע הקשה הזה, במשבר האובדני, כי אנחנו יודעים שהמשבר הזה בסופו של דבר כן חולף. היום נמשך זמן מוגבל, ואפשר לעזור לאנשים אובדנים, אפשר לטפל, כן, אנחנו מטפלים בדיכאון, אנחנו מטפלים באובדנות, אם זה בתרופות ואם זה בפסיכותרפיה, ובעיקר עם, מערכת תמיכה משמעותית שמלווה בתוך התהליך הזה. אז זהו, תודה רבה, אני אשמח לענות לשאלות. יש. לא, הרבה סמרים. יש שתיים בצ'אט, ומתוך מיקרופון את אפשר אחלה רגע. מה? אני אומר שיש שתי שאלות בצ'אט, ואחרי זה אם מישהו רוצה גם לפתוח מיקרופון ולשאול, אז גם נאפשר. אוקיי, רגע, אז נראה. אין בקרב אנשים שלא חשבו על התאבדות, הדיבור על התאבדות לא יכול להפוך את ההתאבדות לאפשרות לגיטימית ובכך לסכן אותם. אז אני ככה עניתי על זה, אבל אני אדגיש את זה שוב. מי שלא חושב על התאבדות, תחשבו על מצבים אחרים. האם אפשר להכניס לאנשים מחשבות לראש לגבי להפוך להיות אלימים או לגבי פגיעה מינית או כל נושא אחר? אנחנו מדברים עם אנשים, אנחנו שואלים את השאלות האלה כשצריך. אנחנו לא מכניסים, זאת אומרת, הדבר הזה, האפשרות של שיח, לא מכניסה רעיונות לראש למי שזה לא נמצא אצלו כבר, אוקיי? מישהו שאנחנו נשאל אותו האם פגעו בחמינית, הוא יענה כן או לא, לא, אז זה לא, אוקיי? זה לא שזה יכניס רעיון לראש ולהתחיל לדבר על זה, או להתחיל לחוות את זה. כאן זה חד משמעי גם מבחינה מחקרית וגם ממה שאנחנו יודעים במפגש עם אנשים באופן כללי, אם זה במסגרות חינוכיות או במסגרות טיפוליות, כשאנחנו שואלים אנשים על אובדנות, על האובדנות שלהם, הם קודם כל הם עונים בכנות. אנחנו שואלים בכנות ובאמת רוצים לשמוע, אז הם עונים בכנות, ובדרך כלל זה גם מקל על החוויה, אבל מי שלא אובדני, והוא לא נמצא שם, הוא יגיד לא. Okay. אז אם תשאלו את השאלה, ואתם באמת רוצים לשמוע תשובה כנה, אז אתם תשמעו תשובה כנה של כן או לא. אם אתם לא באמת רוצים לשמוע, או יש איזו תחושה שאתם חוששים, או שקשה לכם עם התשובה, או שאתם לא לגמרי שם, אז יכול להיות שכן ישקרו. אבל באופן כללי, אם השאלה היא כנה, והרצון הוא באמת לשמוע את התשובה האמיתית, אתם גם תפגשו תשובה אמיתית. אוקיי? Okay. אני גם קצת הצידה, קצת מרחיבה את זה, אבל אנחנו לא מכניסים רעיונות לראש. זו השאלה היחידה שהייתה. כן, יש הערה בנוגע לה, באמת, שמאפשרים כיום לקבל שלושה מפגשים דרך הקופות. נכון. אז זה גם משהו שבאמת חשוב לדעת? כן. מי רשם את זה? אני לא רואה שזה בפייסבוק. לא, זה פה בצ'אט. אוקיי. אז אני חושבת שהיום אמרתי... אבל סליחה, זה פשוט... זה לא כאן. זהו, נשלח אליי באופן... אוקיי. אז אתה רוצה להגיד את זה? אז כן, מתוך הכרה במצוקה של כולנו בתקופה הזאת, וככה גם אני חושב, אין לי את המספרים, אבל... יכול להיות גם עלייה, בעולם אני יודע שקיימת עלייה, אני לא בטוח לגבי הארץ. לגבי מה, אובדנות? אנחנו עוד לא יודעים. כן, גם באופן כללי מצוקה נפשית וגם, כן. כן. אז באמת ככה, גם הקופות השונות התגייסו לנושא, ולכל אחד מגיע שלוש שיחות, שלדעתי גם אפשר לעשות את זה ברימוט, זאת אומרת לא פייס טו פייס. כן.
וזה משהו באמת שחשוב לדעת, אנחנו נמצאים בתקופה שהיא מאתגרת, תקופה משברית, ואנשים שנמצאים במצוקה מסביבנו, אז כמובן לעשות להפנות. זאת ככה איזו הערה שנשלחה לי באמת בפרטי. אותי מעניין, סונדרין, אם יש לך, אנחנו יודעים שבארץ באמת הנושא הזה למרות ככה השכיחות הרבה, אז אנחנו רואים ככה באמת התקדמות בשנים האחרונות, אבל אם את יכולה להצביע על מדינה שאת רואה, שאת אומרת הלוואי שככה המצב היה פה, ככה איזה שהן דוגמאות מעניינות באמת אם זה תוכניות הסברה או תוכניות התערבות ממוקדות כאלה או אחרות שככה מגיעות מלמעלה גם. האמת שנתקלתי לא מזמן סביב, יש איזה, קודם כל אני אגיד שפה בארץ יש עכשיו יוזמה להקים רשות לאומית למניעת התאבדויות, שוב משהו שמי שמוביל את זה זה עמותת בשביל החיים, בדוקטור אבשלום אדרת שהוא המנכ״ל יושב ראש העמותה, ובמסגרת העבודה הזה אני חיפשתי חומרים כדי לכתוב את החלק שאני מאמינה בו מתוך הניסיון שלי ומתוך מה שאני רואה בעולם, ונתקלתי במה שנעשה היום באוסטרליה, ששם הפוקוס הוא בעיקר בבני נוער. עכשיו אני יכולה להגיד שפה בארץ נעשה לא מעט בהקשר של בני נוער, אבל כמובן לא מספיק. שם אני חושבת שהתפיסה היא מאוד, מאוד יפה של האינטגרציה של הטיפול הנפשי בתוך הקהילה. זאת אומרת, אני מאמינה שזה מפתח. זאת אומרת, אנחנו נאבד המערכת של התמיכה, של הטיפול, ונכניס את זה לתוך הקהילה, ושהפנייה תהיה פחות סטיגמטית, אנחנו נוכל לעשות שינויים אמיתיים. Okay? אותו דבר לגבי שיח, לגבי שיח פתוח, מה שאנחנו עושים כאן היום. מה שעושים עוד לא מספיק, אבל מתחילים לעשות עם בני נוער בבתי ספר דרך תוכנית בוחרים בחיים. אני תמיד מחפשת בקופת חולים פליירים שידברו על דיכאון ואובדנות, ואני לא מוצאת. ואני חושבת שלשבת בחדר המתנה, כשיום אחד נחזור לחדר המתנה של מסגרות שונות של קופות חולים ושל מתנסים, צריך להיות שם מידע. אז יש כל מיני מקומות בעולם עם כל מיני יוזמות, אם זה במדינות הסקנדינביות, ואם זה מדינות מסוימות בארצות הברית, ואם זה אוסטרליה, וגם סקוטלנד, יש הרבה מדינות שמתחילות להפעיל תוכניות, לפעמים ברמה הלאומית ולפעמים ברמות יותר מצומצמות או פרויקטים למיניהם. קשה לי להצביע על מקום אחד, אין ספק שלפעמים שאני רואה את המשאבים התקציביים שמושקעים בארצות אחרות, אז אני כולי קנאה, כי פה בארץ המשאבים הם מאוד מצומצמים. אבל אנחנו ממשיכים ללמוד ולהביא כל מיני הוכחות לזה שצריך לעסוק בזה. פה בארץ אני כן אגיד שמקום אחד שהפעילות של מניעת אובדנות היא מאוד מאוד משמעותית ויעילה, והוכחה כיעילה זה בצבא. אנחנו רואים ירידה של באמת עשרות אחוזים במספר המתאבדים בצבא, בעקבות תוכנית מניעה ממוקדת, הכשרת שומרי סף, איגוי של מערך התמיכה הנפשית, סינון זה יותר נכון של מלשאבים. ועוד. גם זה שפשוט לקחו פיזית באמת כלי נשק. נכון, כן, בהחלט. זה מאוד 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 יעיל. פשוט לא לקחת. יש לנו דוגמה לעוד שאלה אחת, אם מישהו עוד מישהו או מישהי רוצים, ואם לא, נצא לסוף שבוע. אני רציתי רק לומר, נעים מאוד, אני יועצת בטקשטיין בגן שמואל, ואני רוצה להתייחס למה שאמרת ב... המשפט האחרון בנוגע לחשיבות של הכנסת בעצם שתהיה רפואה נפשית בקהילה. אני יכולה להגיד שמהניסיון בבית ספר, במצב שבאמת יש לצערנו לא מעט מקרים שבעצם תלמידים אומרים אמירות אובדניות או נוקטים באיזשהם ממצאים שהם מעידים על ניסיון אובדנות, ואתה בבית ספר וזה תלמידים שמגיעים מרשויות שונות, הקושי המאוד גדול לגייס הורים הרבה פעמים נופל על החלק הזה, של להגיד להם לשלוח את הילד להערכת מסוכנות בבית חולים פסיכיאטרי, זה משהו שיכול להיות מאוד טראומטי לשני הצדדים, בעוד שאם באמת היה אפשרות לשלוח אותם לקהילה שבית הספר משתייך אליה,
ושם לעבור איזושהי הערכה ראשונית אצל פסיכולוג, ששוב התיוג שלו מאוד שונה לעומת פסיכיאטר, אני חושבת שזה יכול לעשות הבדל מאוד מאוד גדול ביכולת שלנו לגייס הורים להליך טיפולי, לבחינה יותר מדוקדקת של המצב של הילד. אני ממש מקווה שזה משהו שיותר... לגמרי כן. שרית, אני אגיד שאולי הכי דומה לזה, מה שקורה היום בארץ זה בעצם פסיכולוגים חינוכיים במסגרת של השירות הפסיכולוגי החינוכי, הם עוברים הכשרות מאוד מעמיקות, יחד עם ליווי הדרכתי לאורך זמן, גם להערכת סיכון וגם לטיפול בילדים ובני נוער אובדניים. אני גם חלק מהתהליך הכשרה הזה, אני מעבירה את ההכשרות ואני מלווה בהדרכות, אז אני מכירה. והיום יש אלפי פסיכולוגים חינוכיים שצריך להבין שזה, כמו שאת אומרת, זה איזשהו תפקיד הרבה הרבה פחות סטיגמטי, הרבה יותר מחובר למערכות הטבעיות של ילדים ובני נוער. אז שם יש מענה טיפולי, יש מענה גם שעושה את הערכה הראשונית ומתייעץ ומעביר עם, במקרים היותר חמורים לבריאות הנפש, אבל לפחות יש איזשהו תהליך ואיזשהו רצף טיפולי. מקומות אחרים שאנחנו יכולים להגיד שיש הכשרות זה למשל אצל רופאי משפחה ואצל רופאים בקהילה שגם פוגשים את עולם המבוגרים, אנחנו ככה יותר אולי מדברים עכשיו על בני נוער, אבל יש היום הכשרות וכן מלמדים איך גם לזהות אובדנות וגם להפנות את טיפול וגם לתת לפעמים טיפול תרופתי בזמן, אוקיי? אם דיברנו על דיכאון באנשים בקשישים, אז זה גורם מאוד משמעותי שיכול ממש להציל חיים. מעצם זה שיש רופא שיודע לשאול את השאלה הנכונה ולתת את המענה הטיפולי הנכון, תרופתי או פסיכותרפיה. אפשר לשאול את שאלה? כן, בהחלט. ערב טוב, קודם כל ממש תודה רבה על ההרצאה, מאוד חשוב באמת ומעניין. בעבר היה לי איזשהו תלמיד מסוים, לימדתי במכינה קדם צבאית, שהיה חשש מסוים שחשבתי על אובדנות. יש הרבה מקרים שהם לא... כמובן במקרה משמעותי צריך לפנות לגורמים מקצועיים. שאלה שלי, מה המסר שימנע מבן אדם להתאבד? כאילו, אני יש לי בראש את העניין של אני אוהב אותך ויש משמעות לחיים. יש משהו מעבר, יש משהו לדייק את מה שאמרתי? אני חושבת שיש כל מיני מסרים. אני חושבת שהמסר הכי משמעותי זה אכפת לי ממך, ואני רוצה שתחיה, ואני מאמין שיכול להיות יותר טוב. והמסר הנוסף הוא, אני לא יכול להישאר איתך לבד בזה. אתה צריך, או אני... צריך שתבוא איתי כדי לקבל את העזרה שנחוצה לך כרגע, כי אני לא איש מקצוע, אני מוכן ללוות אותך, אני חבר, אני מדריך, כל מסר, אבל מסר של, גם של אופטימיות ושל אכפתיות, וכל אחד ימצא את המילים המדויקות ואת התחום הספציפי שנוגע באדם שמדבר ומספר את הסיפור שלו. זה ככה מסרים חשובים, ונשמע שאתה השמעת אותם. אני חושב שזה נושא שאפשר לדבר עליו שעות רבות ולתת הרבה מאוד דוגמאות, ויש באמת הרבה מאוד סימני שאלה, ובסוף גם כל מקרה לגופו, ולכן באמת חשוב מאוד לעזר באנשי מקצוע גם. ובאמת אני חושב שהתפקיד של כל אחד מאיתנו הוא באמת להעלות את המודעות לנושא הזה, הוא תומן בחובו הרבה מאוד חשש ופחד. אבל הוא באמת בסוף מציל חיים. אז באמת המון המון תודה, סנדרין, על הזמן ועל ההרצאה המצוינת. ואני מניח שאנחנו עוד נהיה בקשר ונשתף פעולה. ההרצאה המוקלטת, תוכלו לראות אותה גם בפייסבוק וגם נשלח אותה במיילים, למי שישאיר. תמשיכו לעקוב אחרי המפגשים שלנו. ושיהיה לנו סוף שבוע טוב. ביי לכולם. תודה רבה. תודה רבה. תודה לכולם. תודה רבה.